יש כמה מחלות רקע או מחלות מלוות שמעלות את השכיחות של קיב לעומת באוכלוסייה הספציפית שיש לה את המחלה. הקלאסית זה מחלת כבד כרונית, שחמת הכבד, שאתם רואים פה שבתת אוכלוסייה הזאת השכיחות של קיב בתריסריון עולה עד פי 8, בין פי 5 לפי 8. כשיש מחלת ריאות חסימתית כרונית, COPD, מה שאנחנו קוראים, השכיחות של אולקוס עולה עד פי 5, בדרך כלל סביב פי 3 עד פי 5. וגם חולים עם אי ספיקת כליות כרונית, יש להם שכיחות של כמעט פי 2 של אולקוס בתריסריון. לכל אחת מהמחלות האלה יש את הסיבות שלה, שמפאת קוצר הזמן לא ניכנס אליהם, אבל העובדה הזאת, הסטטיסטיקות האלה חוזרות על עצמן כל הזמן. כשאנחנו מדברים על אולקוס ומה יוצר אולקוס, אז אנחנו תמיד מסתכלים על המטוטלת הזאת. משקל הזה שבין כוחות מרעים לבין כוחות מגינים. יש כוחות מרעים שפוגעים ברירית הקיבה או התריסריון. בראשם ובמשך שנים רבות צעדה החומצה, ה-H+, החומצה. היה לנו דוגמה שהיינו מלמדים סטודנטים וכך אני למדתי, no acid, no ulcer. אנחנו יודעים היום שזה לא נכון, או אולי זה חלקית נכון, אבל זה לא הסיבה היחידה וודאי לא הסיבה העיקרית. יש אישון, אנשים מעשנים, יש להם הפרשה מוגברת של חומצה, הקיב מחלים יותר באיטיות, אז זה עוד אחד מהגורמים המזיקים. ויש פה מה שאנחנו קוראים NSAIDs, Non-Steroidal Anti-Inflammatory Drugs. וב-NSAIDs זה כל התרופות מקבוצת המיקרופירין, אספירין, וולטרן, ארטופן, כל מה שרק תרצו, שהיום 90% נמצא over the counter, וחלקו ניתן לכל מיני מחלות פרקים כאלה ואחרות, זה אחד הגורמים המזיקים, ועוד מעט נדבר על הגורם המזיק העיקרי שנקרא ההליקובקטר פילורי. אז זה בלנס בין הדברים האלה לבין הכוחות המגינים, שהם בעיקר הפרשה של בסיס, של ביקרבונט על ידי התריסריון שסותר את החומצה, כל מיני ריר שעוטף את ה... ליפידים וריר שעוטפים את תאי הקיבה והתריסריון ומגינים וכלי הדם התקינים וכולי. אבל אלה הם היום מה שאנחנו מקובל להגיד שלושת הגורמים העיקריים שתורמים לאולקוס. החיידק, הליקובקטר פילורי, שהרבה מכם מקנים אותו הליקופטר, החומצה והתרופות נוגדות הדלקת שהסברתי ואמרתי קודם. כך נראה החיידק הזה באלקטרון מיקרוסקופיה. אם אתם רואים כאן, אז אלה הם תאי הרירית של הקיבה. הוא חיידק עם שוטון. אתם רואים את השוטון כאן, זה וכאן וכאן. זה שוטון שמאפשר לו להתנועע ולהגיע ליעדיו. התכונה שמאוד מאפיינת אותו, שהוא יציב חומצה. אתם יודעים שהחומצה היא אחד ממנגנוני ההגנה שלנו מפני חיידקים. היא הורגת כל חיידק וכל וירוס וכל דבר. חוץ מהחיידק הזה שנקרא הליקובקטר פילורי. למה? כי יש לו אנזים שנקרא אורעז, והאנזים הזה מפרק אורע ויוצר איזושהי מעטפת הגנה מסביב החיידק ומאפשר לו להיות יציב בחומצה הזאת. לפני שנה קיבלו שני מדענים אוסטרליים, ברי מרשל ורובין וורן, את פרס נובל לרפואה, על הגילוי של החיידק הזה, שקרה ב-1983. לקח לנו בערך 25 שנה להאמין למה שהם תיארו, לקבל את זה, להוכיח את זה וגם להוקיר אותם. רובין וורן הוא הגיבור של הסיפור הזה בעצם, הוא פתולוג אוסטרלי שראה כל פעם שבדק ביופסיות של קיבה, ראה כל מיני דברים שנראו לו כמו חיידקים. הוא כתב את זה ותיאר את זה ואמר את זה, אבל לא יכל לבודד את זה. ישב אצלו סטודנט לרפואה, ברי מרשל במעבדה,
ועשה אצלו כל מיני ניסויים, נסו לבודד את החיידק הזה, ולא הצליחו. ולא הצליחו ולא הצליחו, ועד שיום אחד הכל נובע תמיד מאיזושהי טעות או משכחה. ומה שקרה זה שברי מרשל השאיר את צלחת הפטרי שבה הוא ניסה לגדל את החיידקים בחוץ בסוף השבוע. והוא חזר ביום שני, והוא רואה שהצלחת הזאת מלאה מושבות של חיידקים, והוא לא הבין מה זה. לאחר מכן, היום אנחנו יודעים שזה חיידק שלוקח, שצריך תנאי גידול שונים, שלוקח לו הרבה זמן עד שהוא גדל, ובגלל הטעות הזאת והשכחה של הצלחת הפטרי, גילינו את החיידק, הוכחנו שהוא קיים. החבר'ה האלה עשו על עצמם ניסוי, הם בדקו את עצמם עם אנדוסקופיה, ראו שהם בריאים, בלעו את החיידקים האלה, חזרו ועשו לעצמם אנדוסקופיה ולקחו ביופסיות וראו שהם פיתחו דלקת בקיבה. אחר כך הם טיפלו בעצמם עם אנטיביוטיקות ודברים נוספים, הבריאו את הדלקת, כך שהם הוכיחו בעצם את כל הפוסטולטים, הם הוכיחו שיש לחיידק הזה קשר לדלקת בקיבה ואחר כך לקיב בתריסריון וקיב בקיבה, וגם שהטיפול בחיידק מונע את הדלקת הזאת או עוצר אותה ומבריא את הדברים. אנחנו רואים כאן את השכיחות של החיידק הזה באוכלוסיות שונות. אנחנו יודעים שהחיידק הזה מועבר בהפרשות, או מפה לפה, או מאנוס לפה, מפי הטבעת לפה, ואנחנו רואים שהוא הרבה יותר שכיח באוכלוסיות שהן במצב סוציו-אקונומי גרוע, וכשיש צפיפות גדולה בין בני הבית. אנחנו גם יודעים שאם יש איש אחד בין בני הבית שנגוע, אז יתר בני הבית יש להם סיכוי יותר גדול להיות נגועים בחיידק הזה. כאן אנחנו רואים את החיידק, אתם רואים איפה, אם זה חלל הקיבה, חיידק הזה אוהב את רירית הקיבה, באשר היא, אבל בעיקר את רירית הקיבה האמיתית, והנה כאן תאי הציפוי של, שפונים לחלל הקיבה, ואתם רואים את החיידק הזה מסתובב בין, באותה שכבת הריר שליד התאים האלה וגם נדבק אליהם. איך זה קורה? יש לו כל מיני חלבונים. כל מיני חלבונים שאני לא אכנס לעומקם, אבל יש לו את החלבון אחד שנקרא פלגלין, שעוזר לשוטון הזה ונותן לו את התנועתיות ומאפשר לו לנוע בתנועת בשכבת הריר. אמרנו שיש לו את האנזים הזה שנקרא אורעז, שמפרק ויוצר את ההגנה מפני החומצה. יש לו חלבון אחר שמדביק אותו אדהזין, שמדביק אותו לתאי האפיטל. יש לו חלבונים שהוא מפריש שמתחרים בחיידקים אחרים ולא נותנים להם להידבק. ואחר כך הוא מפריש כל מיני מטווחי דלקת שיוצרים את הנזק, וגם כתוצאה מנוכחותו מתפתחת תגובה חיסונית שגם היא תורמת לנזק. דרך אגב, אתם פה 200 איש, רובכם אני מעריך בגיל 50 ומעלה, אז הסיכוי שלכם יש חיידק כזה כרגע בקיבתכם הוא סדר גודל של 50, 60 ואולי 70% בקורלציה עם הגיל. רובכם לא סובל משום דבר. זה המצב הבסיסי, כדאי לזכור את זה. אבל בחלק מהאוכלוסייה הוא גורם למחלות או תחלואה. אחת מהן היא הגסטריטיס הכרונית, השנייה היא מחלת הקיב לאורך שנים, לאורך 10-15 שנות מחלה, כ-10-20% מהאנשים שיש להם את החיידק, אם נעקוב אחריהם 10 שנים או 20 שנה, יפתחו דלקת או קיב. אז זה לא כולם, רק מיעוט האנשים. הוא יכול לעשות תלונות דמויות קיב בלי שיהיה קיב, זה מה שאנחנו קוראים דיספפסיה, ויש לו גם, הוא נמצא בשכיחות גבוהה יותר בשני גידולים של הקיבה, לימפומה או סרטן הקיבה. שוב, אני רוצה רק להעמיד בפרופורציות, רוב האנשים כאן יש להם חיידק, ורוב האנשים כאן לא יסבלו מזה, וודאי לא יפתחו סרטן קיבה או לימפומה של הקיבה. אבל אם הופכים את המטבע
ומסתכלים על 100 אנשים עם לימפומה של הקיבה או עם סרטן הקיבה, אז למרביתם יהיה את החיידק. ובלימפומה, בסוג מסוים של לימפומה, טיפול בחיידק בלבד, לא כימותרפיה, לא ניתוח, רק טיפול והכחדה של החיידק יביא לרגרסיה ולהיעלמות הלימפומה. אז אלה הם הדברים. הנה אתם רואים את החיידק בקיב פפטי. כמעט 100% מהאנשים עם קיב בתריסריון, כמעט 100%, בין 90% ל-100%, יהיה להם את החיידק. זאת היום המלחמה העיקרית שלנו באנשים עם קיב פפטי. אנחנו מגלים קיב פפטי, אנחנו מחפשים את החיידק. ואם יש את החיידק, אנחנו מחסלים אותו. אז איך אפשר לזהות את החיידק? אפשר לזהות אותו בצורה פחות יעילה על ידי בדיקת דם לנוגדנים. זאת בהנחה שהאיש שבודקים לו את הנוגדנים לא קיבל אף פעם טיפול כנגד החיידק, כי הנוגדנים נשארים לנצח. כך שהם רלוונטיים רק לאבחון המוקדם, אם האיש לא קיבל אף פעם טיפול ספציפי כנגד החיידק. כל יתר הדברים, המבחן השני, מבחן הנשימה, תכף נראה אותו, הוא מבוסס על זה שהחיידק מכיל את האוריה, ואז נותנים לאדם אוריה מסומנת, וכשהוא בולע אותה, וזה מגיע לקיבה, ויש שם חיידקים, היא מתפרקת, ל-CO2 מסומן, שנספג למערכת הדם, לריאות, ונפלט באוויר הנפלט, ועושה איזשהו סימון שאנחנו מזהים אותו בכל מיני מכונות. אפשר להשתמש בגסטרוסקופיה, לקחת ביופסיות, יש צביעות מיוחדות לחיידק ואפשר לראות אותם. אפשר לעשות מבחן מהיר של אוריה, גם כן עם ביופסיות ולראות את זה. ואפשר לקחת ביופסיה ולשים אותה בתרבית ולראות שהחיידק גודל. ואתם רואים שהסגוליות של הבדיקות האלה והייחודיות שלהם היא מאוד מאוד גבוהה. זה דוקטור לכטר, אחד הרופאים במכון שלנו, שמדגים את מבחן הנשיפה. ואם אתם רואים כאן, הוא מחזיק כוס שבה יש אוריה מסומנת, שותים את זה, אתה מתחבר למשקפי חמצן קטנים, יושב ליד המכונה הזאת, והיא מודדת את האוויר שנפלט לך מהאף, ומסומן עם האוריה המסומנת, כמו שאמרתי. ותוך 10 דקות, רבע שעה, אתה יודע, יש חיידק, אין חיידק. המכונה הזאת שקיימת ברמב"ם היא שונה קצת מהבדיקות שאתם עושים אולי בקופות החולים. בקופות באים, עושים את הבדיקה, היא נשלחת לאיזושהי מעבדה מרכזית בתל אביב או בבלינסון או באיכילוב או בתל השומר, ואתם, אם זה מגיע נכון בדואר, ואם הדואר החוזר חוזר, אז אתם אחרי שבועיים מקבלים תשובה. כאן אתם מקבלים את התשובה תוך רבע שעה, 10 דקות. היתרון הראשון של המכונה הספציפית הזאת. היתרון השני הוא שאפשר לעשות את הבדיקות בלי להפסיק תרופות סותרות חומצה, כמו קונטרולוק או דברים כאלה, שזה חובה במכונות האחרות. בבדיקה שנעשית כאן, זה עובד על איזושהי טכנולוגיה אחרת שמאפשרת את חלק תרופות האלה להמשיך ולקחת. זאת הדרך האחרת לבדוק אולקוס, צילום שכבר פרקטית ירד מהפרק, צילום ושת קיבה תריסריון ואנדוסקופיה. ואתם רואים כאן באנדוסקופיה, אתם רואים כאן איזשהו שקע עם עליו איזושהי רירית לבנה, זה האולקוס עם הפיברין, וכך זה נראה, אז מזהים את זה ורואים את זה, ואפשר לקחת ביופסיה מהקיבה, ולראות את החיידק, אז עשינו שני דברים במכה אחת. גם ראינו את הסיבה לכאבים ולתלונות שלכם, וגם עשינו הבחנה, וגם לקחנו את ביופסיות וקיבלנו תשובה יחסית מהירה, אם יש חיידק, אין חיידק, ואתם יוצאים הביתה גם עם הבחנה וגם עם טיפול ספציפי. מהם סיבוכי המחלה? בדרך כלל אולקוס אין לה סיבוכים, בדרך כלל. רוב האנשים, התלונות הם כאב, כמו שאמרתי, כאב אפיגסטרי, כאב רעב, מוקל על ידי אוכל, מהיר בלילה, עושים הבחנה, נותנים טיפול, אם זיהינו והטיפול עובר. פעם היו נותנים טיפול רק בסותרי חומצה,
גם זה הבריא את העקיב. אבל אז עקיב היה מחלה כרונית. אי אפשר היה לחסל אותה. אם היו 100 איש עם אולקוס לפני 20 שנה או 15 שנה, טיפלנו בהם בלוסק או במה שזה לא יהיה, עברנו אותם, ראינו, אישרנו את זה באנדוסקופיה שהם הבריאו, ועקבנו אחריהם לאורך שנה, 75% מהם חזרו ונתקפו במחלה. זאת הייתה מחלה כרונית. אז אמרנו, טוב, אז בוא נראה, אם אלה שחוזר להם כל פעם, ניתן להם את הלוסק או את התרופות באופן כרוני, שיקחו אותם כל הזמן למנוע. כי אמרנו, no acid, no ulcer. אז ראינו שזה נכון חלקית. זה אמנם ירד מ-75% חזרה ל-25-30% חזרה, אבל עדיין שליש מהאנשים, למרות תרופות מניעתיות, חזר לו האולקוס. עד עידן ההליקובקטר פילורי. ראינו שאם אנחנו מטפלים בהליקובקטר פילורי ומחסלים אותו,